שמי מודי אדלר, אני מהנדס מעל 32 שנים. אני, בוא נגיד, קונסטרוקטור, מהנדס בניין עם ניסיון. עבדתי בחברות גדולות כמו רסקו, ברנוביץ', אשטרום. היום אני עוסק גם כקבלן וגם אני, העיסוק העיקרי זה ליקויי בנייה. אני מומחה לליקויי בנייה. אני מומחה מטעם בית משפט, ממנים אותי כמומחה מטעם בית משפט, ואני גם בורר מטעם בית משפט, ששופט אמר לי שזה יותר משופט, ועל בורר כמעט ואי אפשר לערער. אני מוזמן לדירות באופן פרטי או שדרך חברות שעוסקות בזה, ואני בודק את הדירה. עכשיו, אני בודק את הדירה מכל האספקטים, מכל המלאכות נקרא לזה, שנמצאות בדירה. זאת אומרת, טיח, ריצוף, צבע, אינסטלציה, חשמל, אלומיניום, מסגרות. אם שכחתי משהו, אני בודק הכל, הכל. ואני מוציא דוח, ואת הדוח מוסרים לקבלן כדי שיתקן, ואם הוא לא מתקן, אז אפשר לתבוע אותו. הדוח שלי קביל בבית משפט, וזה למעשה המקצוע שלי. בפועל, שיש לאנשים בעיה, נאמר שהם קנו דירה חדשה, או אפילו דירה יד שנייה, ויש להם או רטיבות, או סדקים, או עריכים זזים, או חדירת גשם מחלונות, או דלתות לא אטומות. אז אני בא ונותן פתרון, מוציא להם דוח הנדסי על הפתרון, ואז הם מתקנים. או שהקבלן אמור לתקן, או שהם מתקנים לבד. כדאי להתקשר אליי מכמה בחינות. קודם כל, אני לא יקר. אני לא יקרן. אני נותן מחיר בדרך כלל יותר זול מה שנותנים אחרים. ובית, היות ויש לי הרבה ניסיון, כולל הופעות בבתי משפט, ועצם העובדה שאני גם מומחה מטעם בית משפט וגם בורר מטעם בית משפט, זה נותן לי יתרון די גדול. אז כל מי שעומד לרכוש דירה יד שנייה או דירה מקבלן, מוזמן להתקשר, ואני אסביר לו, ואשמח לעבוד איתו.